שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים להצטרף אלינו, אל קבוצת הוואטסאפ שלנו באמצעות לחיצה קטנה וקלה על הכפתור הזה, ואתם תהיו חברים שלנו, ואנחנו נשמח מאוד, תקבלו את החומרים, את המיטב, הישר עליכם. זהו, אני שמח מאוד לאורחת הבאה שלנו. האורחת שלנו היא חברת הכנסת לשעבר, קסניה סבטלובה, שהינה עמיתת מחקר בכירה באטלנטיק קאנסל, וגם פרשנית, יש לומר, בכירה. שלום לך, קסניה, וכאמור, אני שמח מאוד שאת כאן. שלום, תודה שהזמנתם. לפני כן, אני רוצה להציג בפנייך ובפניכם פרסומת אחת, לא יותר. הקורס הדיגיטלי, התנהלות כלכלית בליווי של הכלכלן והעיתונאי הבכיר ערן ברטל. לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. קסניה, שאלה ראשונה, הכותרת הגדולה, האם פוטין הגיע לרגל המסוכן ביותר בחייו ובחיינו, כך נראה לי, אולי, רגע האפס? אתה יודע, כל רגע בחייו של פוטין הוא רגע מסוכן, הוא מוקף בעשרות בודיגרדים ששומרים עליו, ויש לא מעט אנשים שהיו רוצים אולי לקצר את מסלול חייו, לפחות ככה לזה מבשרים אותנו כלי תקשורת ברוסיה מדי פעם, אבל אני יכולה להגיד שמבחינת המלחמה באוקראינה, אנחנו עוד לא מצינו, אנחנו עוד לא הגענו לסוף, וגם לא הגענו לצומת הכי מכריעה, שמאחוריה זה, אתה יודע, כאילו כן, אולי תקיפה בנשק גרעיני טקטי, או התפתחות חמורה כזאת או אחרת. יש עליית מדרגה עם ההפצצה של הסכר בקחובקה, באזור חרסון, בהחלט. זה משהו שהרוסים ככה, כולם חששו שהם יעשו את זה, והנה בסוף הם עשו את זה. אבל יש עוד כמה מהלכים בדרך. וברוסיה עדיין מקווים שאולי אפשר יהיה לסיים את המלחמה הזאת, לא בפיצוץ תרתי משמע שיסיים את העולם אולי, כן? אלא במשהו ש... אתה יודע, הם יוכלו למכור לעם שלהם בתור ניצחון, אולי הקפאת הסכסוך, אולי התייצבות של החזית, אבל כרגע אנחנו שם. תאמרי לי, האם קולות, ככה קולות דקים של שיחות, של גישושים, איזה עכשיו ראיתי משלחת ראשי מדינות מאפריקה פתאום מנסה לגשש, לא מבין מה מקור ההשפעה שלהם, האם זה מלמד אותנו שיש תחילה של תזוזה לאיזשהו קומפרומייס? לא, אני לא רואה שום תזוזה כזאת כרגע, כפי שלא ראיתי אותה גם לפני שנה וחצי, כאשר ראש הממשלה שלנו, נפתלי בנט, ניסה לתווך בין הצדדים, ולאחר מכן הטורקים ניסו, אבל חדלו מהניסיונות האלה, והם כן עוסקים בתיווך, אבל בדברים יותר קטנים. עסקת החיטה, כן, שחרור השבויים, גם הסעודים עוסקים בכך, אבל לא בהפסקת הלחימה. נראה שבמערב לפחות יש עדיין אורך נשימה, וגם אם יש ביקורת, אבל המערב מאוחד כמו אולי אף פעם מאז מלחמת העולם השנייה. ואת הרגע הזה, כן, זה מלבד החשיבות של לתמוך באוקראינה וכל זה, זה רגע נדיר של איחוד כוחות וקולות, בין האיחוד האירופאי לארצות הברית לשותפות האחרות, בין אם זה יפן, בין אם זה אוסטרליה, אז נראה לי שרוצים ככה להמשיך את זה עוד, ואף אחד בינתיים לא רוצה למצמץ ראשון, בוודאי לא המערב שם גם מרגיש שהאוקראינים הם לא מנצחים, אבל בוודאי לא מפסידים. את דיברת קודם על כך שפוטין מוקף בהרבה מאוד שומרי ראש, קשה להגיע אליו. האם אנחנו למדים מזה שזה הרבה מאוד שומרי ראש, שבעצם הקרקע לא כל כך יציבה סביבו? תראה, אני חושבת שכמו כל ראש מדינה אוטוריטרית, שממשיך לשלוט בעמו ובארצו, למרות המחאות שהיו, למרות הביקורת, למרות ההתנגדות, ולמרות גם הביקורת גם בחוגים הפנימיים שנשמעת, מצדם של אנשי עסקים, שגם אם לא ממש אכפת להם ממה שיקרה עם האוקראינים, אכפת להם ממה שיקרה עם ההון שלהם, עם הווילות שלהם, עם הנכסים שלהם, כן? אז בן אדם כזה,
חושבת שמטבע הדברים, שהוא צריך לחשוש לחייו, ואנחנו כל פעם מקבלים כל מיני פרטים פיקנטיים על כך מי תואב את האוכל שלו, וזה מזכיר לנו את בתי המלוכה באירופה ובמזרח, כן, בימי הביניים, ועוד לפני כן, כן, ואנחנו למדים על כך שעל מנת להגיע לפוטין, כן, זה לוקח ימים ארוכים, ולא כולם מקבלים את האישורים האלה. ומה שכן אפשר לומר, כן, שהבידוד שלו אולי מכוון בתקופת הקורונה, ואולי כבר לא מכוון כל כך עכשיו, כן, אבל מכוח ההרגל, גם משפיע על קבלת ההחלטות. הבידוד הזה נשמע לי עניין מפחיד ביותר. אני כל הזמן חושב על זה, באמת כל הזמן, איך אדם שחי כמוהו, מבודד מהעולם, אין לו קשר אמיתי, בלתי אמצעי, לא עם תקשורת, לא עם העולם, והוא ניזון מאחרים, ואחרים הללו הם בודדים, שהם נשארים כל הזמן לידו, אין קולות שמתנגדים לו, אין ויכוחים, אין כלום. איך הוא מקבל החלטות רציונליות? אז אתה יודע, כאילו, כן, תלוי למה אתה, איך אתה מגדיר החלטה רציונלית, כן? מבחינת פוטין, כל מה שקורה מ-24 בפברואר 2022, מבחינתו יש רציונל לעניין הזה, כן? כי הוא רוצה לשלוט במה שברוסית נקרא בליז'ניה זרובז'יה. זה החוץ לארץ הקרוב. זה המדינות הפוסט-סובייטיות שרוסיה בעצם נהנתה מהשפעה מסורתית שם, גם אחרי נפילתה של ברית המועצות. אבל מאמצע שנות ה-2000 המדינות האלה החלו לצאת מכלל שליטה. ומבחינתו של פוטין זה המאבק, זה מה שדחף אותו לקיצוניות יותר ויותר גוברת, מבחינת גם הרטוריקה וגם האסטרטגיה. הוא מבחינתו מאז 2005 נמצא במאבק על חיים ועל המוות עם המערב. מי ישלוט בחגורה הזאת של מדינות, במיוחד בחלק האירופאי, אבל גם גיאורגיה כמובן, הוא או מישהו אחר, נגיד, כן, ביידן, כן, אובמה, לא משנה למי איך קוראים לנשיא התורן של ארצות הברית. ומבחינתו זה מסתדר לאיזושהי לוגיקה שאנחנו כמובן לא מסכימים איתה במערב, וכיוון שמאמינים בזכות להגדרה עצמית של מדינות הללו, הוא מבחינתו מקבל החלטות שהן הגיוניות. עכשיו, עד כמה באופן טקטי הוא מעודכן על מה קורה בשדה הקרב היום, למה בעצם גרם הפיצוץ הזה בסכר קחובקה, אם נניח רגע שהרוסים באמת אחראים לזה, כן, אז לאיזה תוצאה זה הביא? האם זה עצר את האוקראינים? האם זה בלם את המתקפת הנגד? איזה החלטות אפשר להסיק מכך הלאה? ואיך זה מתרגם למדיניות? אז מהבחינה הזאת, יכול להיות שחסרים לו פרטים. יחד עם זאת, זה לא משנה את התמונה הגדולה. הוא עדיין נמצא במין מודוס אופרנדי שחייבים להיאבק במערב, ככה הוא מוכר את המלחמה הזאת גם לרוסים, זה לא מלחמה בינינו לבין האוקראינים, הם בכלל לא קיימים מבחינתנו, כן, זה איזשהו עם זניח שאף פעם לא היה עצמאי וגם לא יהיה עצמאי, אבל המאבק הוא בעצם נגד הכוחות הגדולים, נאטו וארצות הברית ואיחוד האירופי, וזה גם הרבה יותר יוקרתי מאשר להפסיד לכוח יחסית קטן כמו אוקראינה. טוב, שאלה אחרונה בנושא זה, האם אנחנו קרבים ובאים לרגע הקריטי של אופציה לפחות של שימוש בנשק גרעיני, ואם תגידי לי שלא, אז למה הוא העביר לבלורוסיה, אני צודק? הוא העביר עכשיו זה עתה בימים אלה נשק גרעיני? תראה, אני אגיד ככה, כן, בעיניי, וכמובן שאתה יודע, יש אמירה כזאת שמאוד קשה לנבא משהו, במיוחד את העתיד, אוקיי? אז אנחנו יכולים רק להעריך, כן, עד כמה באמת שימוש בנשק גרעיני, אפילו טקטי, עד כמה זה משתלב ברצון של פוטין גם להמשיך לשלוט על רוסיה, להמציח את שלטונו, וגם אולי להתחזק איכשהו, כן, בכיסאו. עכשיו מהלך, כמו שימוש בנשק גרעיני טקטי, זה באמת קו אדום, ולא רק מבחינת אנשים רבים שהם נמצאים סביבה שלו, לא כולם, יש כאלה שהם חומומי מוח והם תומכים בזה, יש כאלה שמתנגדים, אבל גם מבחינת המדינות שבהן הוא רואה, אם לא חברות אז לפחות שותפות,
אז סין הזהירה אותו לא פעם, מפני מעשה כזה, כן? כי היא חושבת שזה באמת יגרום לאי יציבות ומשבר, שרק ילך ויגבר. מי צריך את זה? בטח לא סינים. הם מחפשים יציבות כל הזמן, בכל החזיתות. אז, אז זהו, אז, אז מבחינת, בעיניי, לדעתי, הוא עוד לא הגיע בשלב הזה לאיזושהי החלטה שצריך לפעול כך. ולמה הוא מעביר נשק לבלרוס, ולמה הוא מבטל חוזים, למשל, ארוכי טווח עם, עם אמריקאים, כמו שהוא עשה בתחילת השנה בעניין הגרעיני, למשל, פיקוח על נשק גרעיני וכו'. אז בגלל שבעצם בעיניי מדובר בכלים בודדים שיש לו בארסנל בעצם. אז מה עושה מנהיג של מעצמה שאפשר להגדיר אותה ככושלת, כושלת במלחמה שהיא עצמה יזמה, אבל עדיין בעצם כן יש את הצורך הזה להציב, לנסות להכתיב את הטון, לשים על השולחן אופציה שהיא מאוד מפחידה את כולם, נשק יום הדין. אז אתה לא באמת משתמש בנשק גרעיני, אבל אתה כל הזמן מזכיר שיש לך אותו. כדי להזכיר, לא מספיק להגיד, תקשיבו, אני פוטין, כן? יש לי נשק גרעיני שיכול להשמיד פה את כל הכוכב שלנו. אלא אתה עושה איזה שהם מהלכים שהם אמורים להפחיד ולהרתיע. אז צעד כזה התקבל כבר בינואר, פברואר השנה, כאשר הוא ביטל איזשהו הסכם עם ארצות הברית, על המשך של פיקוח על נשק גרעיני, זה הסכם הדדי, שהיה בפעולה כבר עשרות שנים, ועכשיו הוא עושה איזשהו צעד נוסף בעצם, כן, אבל זה עוד מאותו הדבר. אוקיי, אז הנה אני עושה משהו, תראו אותי, אני לא צפוי, אתם חושבים שאני לא אפעל באופן כזה, אולי אני כן, הנה אני מעביר את הנשק לבלרוס בעצם, כן, זה אחד מהכלים הבודדים שיש לו ברשותו. הנה כי כן צריך לומר שהוא ממשיך לשחק פוקר עם העולם כולו, לנגד עינינו משחק פוקר עולמי. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.